טוב חברים, אנחנו ממשיכים היום עם המסע שלנו, שלי ושל דוקטור בן נון, אפשר להגיד לתוך החברה הישראלית, ובמסגרת המסע הזה הגענו היום לאברום בורג, ברוך הבא. לא, ברוכים הבאים אתם, אתם בבית שלי. אני בברוך הנמצא, אתם בברוכים הבאים. תראה, אין צורך להציג אותך הרבה, אני מניח שכל מי ש... חי ב... לא יודע, 50 שנה האחרונות בארץ מכיר אותך. לכן אנחנו ניגש ישר לעניין. איך אתה רואה את ישראל של היום? מה זאת המדינה הזאת? אני אתחיל ממשהו שהוא שאול, אני חושב, מהעולם הגיאומטרי. אין הגדרה אחת שמגדירה את כל הישראלים שמגדירים את עצמם בתור ישראלים. ומכיוון שכך, עכשיו נפתחת שאלה, אתה שואל אותי איך, מי ישראל של היום? אני אשאל אותך מי השואל, ומי העונה, ומי המקשיב. עכשיו תגיד לי מאיזה זווית אתה רוצה, ואני אתן לך תשובה. אתה רוצה שאני אענה לך מי ישראל מנקודת מבטו של האוניברסליסט? יש לי תשובה. מנקודת מבטו של הפרטיקולרי? יש לי עוד תשובה. מנקודת מבטו של הדתי, של החילוני, של האוניברסלי? השאלה היא גדולה מדי. ברגע הזה ישראל, כשאתה מנקה ממנה את כל הגוף, ישראל שבבשר, ישראל שבבשר היא הישג גדול. אנשים שהגיעו ממקומות שהכלכלה שלהם עד היום יותר ירודה מהכלכלה הישראלית, נגיד שהכלכלה הישראלית היא 30,000 דולר פר קפיטה תוצר לאומי תוצר לנפש, אז אם באתי מפולין, או מטורקיה, או מצפון אפריקה, או מאיפה שלא באתי, אז היה יותר נמוך, והיום יותר נמוך. זאת אומרת, ישראל בתור עסק כלכלי עצומה. התשתיות שלה יוצאות מן הכלל. היכולות המדעיות שלה בסדר גמור, אם לא למעלה מזה. ישראל שבבשר היא בסדר גמור. ישראל שברוח היא אחד משני דברים. או שהיא עוד לא התחילה, או שהיא כבר נכשלה. תמשיך. למה? אם כך, לעזור לך, איך אתה רואה את הישראליות שלך? אם אני מסתכל עליה מנקודת המבט המתבוננת, זאת אומרת האינטלקטואלית, ישראל עוד לא קרתה. אם אני מסתכל עליה מנקודת המבט הפוליטית, היא כל הזמן מתרחשת, ואני אנסה להסביר את הדברים. המטמורפוזה שקרתה במחשבה הלאומית הישראלית כמעט כל הזמן שמה לה מטרות, כמו למשל לרפא אותנו מחוליי הגולה, כמו למשל להתגבר על הניוון וההסתיידות של עם היהדות שכנגדה מרדה, או עם היהדות העיירתית הרבנית האולטרה אורתודוקסית שכנגדה מרדה הציונות. האם היא נועדה לתת לנו ביטחון גופני גדול מאוד, ביטחוני גדול מאוד. כל אחד מהמטרות האלה לא ממש הושגה. זאת אומרת, ישראל היא השתתל הכי גדול שהיה אי פעם לעם היהודי. האם היהדות שכנגדה הציונות מרדה באיזה אופן דיאלקטי חזרה לחיים והיא בולעת את את הרחם הציוני שהוליד אותה, ואתה כבר לא יודע מי יותר חזק? האם היהדות שכנגדה מרדו? האם הציונות המורדת? אני לא בטוח מי מנצח בהתמודדות הזאת בין הרעיון הישראלי לרעיון היהודי. נראה לי שהפרויקט היהודי יותר חזק מהפרויקט הישראלי. כאשר אתה מסתכל על הביטחון העצמי שלנו, מצד אחד זאת יוהרה עצומה, אנחנו הכי בזה והכי בזה והכי בזה והכי בזה, ואז נעמד ראש הממשלה ואומר, אנחנו ב-1938. רגע, מה זה אומר פסיכולוגית שאנחנו ב-1938? שעוד לא קמה המדינה והולכת להיות פה שואה ועומדים עלינו לחלוטנו, אז מה, אז נכשלנו? זאת אומרת, כאשר אתה בודק את המדינה מנקודת המבט של אלה שציפו שהיא תקרה, כמעט אף אחת מהציפיות לא קרתה. ולכן במובן הזה היא עוד לא התרחשה. או שהיא נכשלה. עכשיו, אני חושב, כאשר אני מסתכל על זה לעומק, אני חושב שישראל עוד לא התחילה. באיזה מובן? התנועה הציונית הייתה פיגום הכרחי. להעביר את העם היהודי מסטרוקטורה,
ממבנה דיאספורי, מבוזר, מפוזר, מאוד לא ריכוזי, מאוד, כמעט הייתי אומר, פלורליסטי. שתי קהילות בפולין היו הפוכות אחת לשנייה, לא דיברנו עוד על פולין ואוקראינה, לא דיברנו על שתי אלה ועל מערב אירופה וכל אלה ותימן. זאת אומרת, היה מבנה נפלא, מבוזר, מבולגן, מבורדק, אבל עשיר בצורה בלתי רגילה, והציונות נועדה לקחת את המבנה המשטרי המפוזר, המולקולרי הזה, ולהעביר את כל העם היהודי למבנה ריבוני, סמכותי, היררכי, במקום מפוזר ככה, ממלכתי ככה. בהי בייר תשנחת, המבנה החדש הוקם. הייתה חנוכת הבית, הכריזו, כתבו מגילה, חתמו עליה כל המייסדים וכל המגילים, קם המבנה החדש. שכחו להסיר את הפיגום. שהוא? הרעיון הציוני. הרעיון הציוני הושלם בהי באייר תשנחת. וה-15 במאי 1948 הצלחנו. הפיגום העביר אותנו ממבנה דיאספורי למבנה ריבוני. יש מדינה. תסיר את הפיגום, ומהרגע הזה ואילך מתחילה שיחה פנים ישראלית של אזרחיה של ישראל. דתיים וחילונים ויהודים וערבים וגבוהים ונמוכים, לא חשוב כרגע מי. אבל פה, בתוך המטבח הזה, קורית ההתרחשות. אבל אנחנו מסרבים להסיר את הפיגום, כי אנחנו מסרבים להכיר באומה, במרכאות הישראלית. למה במרכאות? כי אנחנו מסרבים להכיר בזה. אתה הולך לבית משפט ואתה אומר לבית משפט, תרשום אותי בתור ישראלי בתעודה הזאת. לא, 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 אין אומה ישראלית. נכון. אתה הולך למחוקק, לא, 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 לא. אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, למה לא להגיד ישראלית? זאת אומרת, במילים אחרות, יש לנו מבנה חדש עם פיגום ישן, ואתה לא רואה אותו. ובמובן הזה, עד שלא יוסר הפיגום ותתחיל האומה הישראלית האזרחית, לצאת לדרכה, ישראל עוד לא התחילה. אתה בן גוריון ב-48, mm-hmm. תסיר את, את הפיגומים. תראה, זה נורא קשה. באיזה מובן? זה כמעט מתנסה להגיד, טוב, אני עכשיו 70 שנה אחרי כן, אני רואה איפה טעית שמה. למה לא? כי לא... כי אני לא... עם החוכמה של היום. לא, כי אין לי את הנוחות לעשות דבר כזה. אני יודע שכשהקפטן טועה בעוברת גיברלטר עם האונייה, והוא טועה מילימטר, הוא מגיע לאמריקה במקום לאוסטרליה. אני מבין שטעות של מילימטר ב-48 היא כמעט מלחמת אחים ב-2021. אבל אני לא יודע אם ב-48 הייתי רואה את הדברים. לא, כמו שאתה חושב היום. אני רוצה להתחיל מהיום ואילך, במקום, okay. כי אחרת המחשבה היא חכם גדול. למה לא עשית? הוא לא עשה, כי היו לו 7,000 אילוצים. כי לא היה לו כסף, הוא היה צריך את האמריקאים, הוא היה צריך לסלוח לגרמנים, אז הוא היה צריך... היו לו מערכות של... מה הייתה הטעות החשובה ביותר מבחינת הפיגומים שלך לגבי... אני אגיד מה צריך לעשות היום וזה ישליך אחורה. אני ממש מסרב אינטלקטואלית לנסוע אחורה בזמן, כשאין לי את הכלי הזה באמת, אין לנו מכונת זמן. העובדה ש-71 שנה אין לישראל חוקה, ולא אכפת לי מה כתוב בה. שיהיה כתוב בקוקוריקו, קוקוריקו, קוקוריקו, אבל קוקוריקו מחייב. שכולם יודעים שזה כללי המשחק, אלה העקרונות, אי אפשר לשחק איתם. הם מחייבים את כולם, הם מייצרים את השוויון האזרחי של כל האנשים, ואז כל אחד יודע איפה הוא נמצא. המדינה יודעת את מקומה, האזרח יודע את מקומו, הקהילות ביניהן יודעות את היחסים ביניהן. ברגע שיש כללי משחק כאלה, 80-90% מהקונפליקטים הפנים ישראלים, שחלקם הם ממש מלחמה קרה, פטורים. לא עשו את זה ב-48, ואני מבין את הנסיבות למה לא עשו את זה. היום זה אפשרי. אני חושב שהיום זה יותר אפשרי מ-48, למרות שאנשים אומרים זה בלתי אפשרי ובלתי אפשרי ובלתי אפשרי. אבל מתי זה יקרה? אגב, אני מבין למה הוא לא עשה את זה ב-48. זה נסיבות פוליטיות, זה ניואנסים מאוד מאוד מסובכים, אבל הוא היה צריך את הקהילה החרדית מול ועדת פיל והמנדט והאום. ואם הוא היה מכריז על חוקה, החרדים לא היו באים איתו והיו אומרים מה פתאום, זאת לא מדינת ישראל שאנחנו רוצים בה, ולא היה לו קונסנזוס לאומי, והוא לא היה מצליח להביא את היישוב להקים את המדינה. אני מבין את הפוליטיקה. הייתי בסרטים פוליטיים. ברגע הזה, החוקה לא תקרה הרגע. חוקה תקרה ברגע אזרחי מאוד מסוים.
החברה הישראלית, ואם תגידו לי שזאת כל חברה אנושית, אני אחייך ואני אגיד, כן, סדנה דאר אחד, וזה נכון. החברה הישראלית לא מגיבה את התגובה הנכונה, אלא אם כן היא חוותה טראומה. עד שלא קורה משהו מאוד רע... לא חווינו? לא בתחום החוקתי. חווית, נגיד, בתחום של האינפלציה, 400% בשנות ה-80, פתחת את המשק ממשק קוואזי סוציאליסטי למשק היפר ניאו-ליברלי, ניאו-קפיטליסטי. חווית את מלחמת יום הכיפורים, הלכת להסכם עם מצרים שיכולת לעשות אותו שנתיים, שלוש, ארבע שנים קודם הרבה יותר טוב. היה לך מלחמת המפרץ, הלכת לוועידת מדריד, הלכת את האינטיפאדה הראשונה, הלכת לאוסלו. אתה לא מגיב לפני כן. כשתקרה כאן טראומה אזרחית מן המדרגה הראשונה, נגיד, תמונה שהיא בלתי אפשרית, היא לא עולה על הדעת בכלל, אבל סתם, מתוקף הדמיון המפותח, שאלפי אנשים פולשים לכנסת, ומגרשים את חברי הכנסת מן הכנסת, כי הם דורשים א' או ב' או ג' לטובת מנהיג חריזמטי ופופוליסטי. זה לא יכול לקרות במדינה מערבית מתוקנת, כמו ישראל או אמריקה, נכון? לא יכול לקרות דבר אמריקה כזה. אמריקה זה עכשיו כמעט קרה. אני לא ידעתי שמשדרים היום, אוקיי? נגיד שקורה דבר כזה, והכנסת נופלת. זו טראומה אזרחית ממדרגה מאוד מאוד גבוהה. כמו שלא חשבנו שרצח ראש ממשלה זה דבר, רצח פוליטי זה דבר אפשרי. על אחת כמה וכמה רצח ראש ממשלה, וכשזה קורה אתה אומר, כן, יכול להיות שיהיו עוד כמה. אז אני אומר, יכולה להיות גם פלישה לבסטיליה, יכולה להיות גם פלישה לתוך הכנסת והפלטה. יציאה מדבר כזה יכולה להוליד חוקה של הסכמה. אנחנו צריכים את הטראומה כדי שמה שכבר בשל יקרה. בעצם שאתה אומר שבא מלמטה מהעם ולא מההנהגה. זה טיפה ליותר מורכב. התשובה היא ודאי שכן. אני מרגיש שהמון המון פעמים, כמעט תמיד, הציבור מקדים את המנהיגות שלו. עכשיו, אני גם מבין איך הפסיכולוגיה עובדת. אני יצחק רבין, הטראומה שלי ב-48 זה הדרך לירושלים, גוש עציון והר אדר. לא הצלחתי ולא פה, והסיוע לא הגיע בזמן, והשריונים והמשוריינים נתקעו. כשמגיע 67, הוא מנצח את 48 בכלל, הוא נלחם מלחמה אחרת. אריק שרון, עם הטראומה שלו ב-73, הולך למלחמת לבנון ב-82 וביציאה מעזה ב-2005. הציבור כבר לא שמה. אני נכנסתי לפוליטיקה בגלל מלחמת לבנון לצורך העניין, עד שאני הגעתי לעמדת כוח, לקח לי 20 שנה, הציבור כבר שכח איפה זה לבנון. אבל אני בתור פוליטיקאי, הרגע הגעתי, אז אני פותר את הבעיות של הדור הקודם. קלינטון התעסק עם וייטנאם, אבל כבר לא הייתה וייטנאם. אובמה התעסק עם סוף העבדות, אבל כבר אין עבדות. עד שאתה מגיע, נקודת הכניסה שלך לפוליטיקה, והעלייה שלך לצמרת היא כל כך איטית, והציבוריות כל כך מהירה, והרבה יותר רגישה וחושנית מאוד, שהציבור יודע יותר טוב ממך. הציבור בשל לעשרה דברים לפניך, המנהיג. יש לי פה הערה או שאלה, אני לא יודע איך עדיף לקרוא לזה. אתה מדבר בצורה יפה מאוד על חוקה, ואני דרך אגב לא מתנגד לחוקה, אני פה לגמרי בעד שתהיה לנו חוקה. אבל אני פוחד שהרכבת כבר שלנו עברה את התחנה הזאת, ואני אגיד לך למה. כי החברה שלנו היום בפועל, לפחות 40% ממנה, גם במגזר הערבי וגם עוד יותר במגזר החרדי, היא לא נמצאת בחברה פלורליסטית פתוחה, הם נמצאים אני לא יודע לקרוא לזה, נמצאים במגזרים סגורים מאוד, שאין שם לא חופש ביטוי ולא חופש הבעת דעה, אין שם כלום. עכשיו, בזה שאנחנו עכשיו, אני ודוקטור בינון ונביא עוד פרופסור אגסי ונכתוב חוקה יפה ואתה תחתום עליה, החוקה הזאת לא תשנה כלום, הרי 40% כבר מהחברה שלנו נמצאת בכלל במקום חשוך וסגור. אני רוצה להשלים את השאלה הקודמת ולעבור לשאלה הזו, כי אמרתי לי שאני יכול לדבר כמה שאני רוצה, אז אני לוקח את הפריבילגיה. הזדמנות. אז כן, הציבור נמצא שם לפני, הבטם אפ נמצא שם לפני הטופ דאון. איזה ציבור? אינטליגנציה אתה מתכוון. לא יודע, א', אליט זה דבר חיוני בחברה. אליט בתור כוח מוביל, הוגה, פורץ דרך, זה דבר חיוני. זה נורא, חורבן האליטות בארץ זה דבר נורא. אליהם אתה מתכוון. לא בהכרח. לפעמים זה הציבור ברחוב ש...
לחוץ לו, למה דופקים אותי ואין לי למי לפנות, כי אין לי חוקה, אין לי את התיקון הראשון, אין לי הגנה. אבל, וזה אבל בעל חשיבות, זה לא סתם שהציבור הוא גם לפני ההנהגה. יש בישראל בעיה מובנית, עצומה, ואם נגיע לדבר על הנושא של הפרדוקס הכמעט סרקסטי שמה זה יהודית ודמוקרטית, ניגע בזה, יש שתי תפיסות לפחות של להגדיר אומה. אחת זאת האומה האינטגרלית. אתה כופה עליהם הר כגיגית מלמעלה. אנחנו גרמנים. לפני 60, 70, 80 שנה. למה? כי יש לנו דם גרמני. אנחנו הונגרים, הונגריה להונגרים, white supremacy, העליונות הלבנה. זאת אומה שכפויה מלמעלה. ויש אומה שצומחת מלמטה. כל האזרחים שמסכימים לכללי משחק. אז אתה רואה מצד אחד, למשל, אתה תראה את אורבן בהונגריה, או שמדבר על דמוקרטיה לא ליברלית, אבל הונגריה להונגרים, ויש את האומה שמגדירה את כל ההונגרים, ואתה תראה את האומה הצרפתית, שזה אוסף האינדיבידואלים, שמקבלים את שלושת העקרונות הבסיסיים, חופש, שוויון ואחווה. כלומר, יש אומה שהיא אזרחות שצומחת מלמטה, ויש אומה שההגדרה שלה כפויה מלמעלה. בישראל אין אזרחות מלמטה. יש רק כפיית זהות מלמעלה. אורבן. אורבן, חוק הלאום האחרון, יהודית לפני דמוקרטית, וכו' וכו' וכו'. ולכן, האם זה באמת יצמח מהציבור מלמטה? אני לא בטוח. המון חלקים בציבור צריכים הגנה קונסטיטוציונית. הם לא יודעים את זה, כי אף פעם לא לימדו אותנו שיש אפשרות לקבל רשת ביטחון כזו. המון חלקים בכל המגזרים שאלכס שאל עליהם, ותכף אני אגיע אליהם, צריכים את רשת הביטחון הזו. אבל הם לא יודעים, כי הם חושבים, אני יהודי, אני פריבילגי, גמר, הכל נגמר. ואז אתה חושב על הזהות הישראלית, ואתה מזהה בעצם דבר עצוב. חלק לא מבוטל מהזהות שלנו היא זהות שלילית. אתה שואל בן אדם, מי אתה? הוא לא אומר לך, אני הומניסט שמאמין באהבה ובשלום, אני לא חרדי, אני לא חילוני, אני לא דתי, אני לא ערבי, אני לא מתנחל, אני לא ימני, אני לא שמאלני כמובן. כלומר, המון פעמים ההגדרה שלי על דרך השלילה והאחר מגדיר אותי, במקום שאני הפנימי מגדיר אותי. ולכן אני לא בטוח ששאלת אם החוקה תפרוץ מלמטה, אני לא סומך על הלמטה הזה. אבל, אני חוזר לאלכס, אומר לי, אלכס, תקשיב, אמר רובי ריבלין, יש את ארבעה שבטים, השבט החרדי, השבט הדתי-לאומי, השבט החילוני והשבט הערבי, כל אחד גר בתוך עצמו, יכול להיות שיש עוד חמישה, שישה תתי שבטים, ואף אחד לא מדבר עם השני, והרכבת הזאת של לייצר חוקה שהיא כללי המשחק של כולם, היא לא רק שהיא נסעה, כבר נגמרו הפסים, כבר אין פחם, אין כלום. חלק זה נכון. חלק השברים הקיומיים הם כל כך עמוקים, שאתה בשלב הזה לא רואה גישורים. אתה לא רואה אותם עדיין, אבל... וזה אבל שחייבים לשים אליו לב אם הערנות מחייבת אותך. אם אתה רוצה לנמנם ולהגיד בגדול זה ככה וללכת לישון, בסדר, לך לישון. אבל אם אתה ערני, שים לב. כל אחת מהקבוצות הישראליות היום שאחרים חושבים עליה שהיא נורא סולידית והיא נורא אחודה והיא נורא מונוליטית, כל השבטים מפוררים. מתפוצצת. מפוררים. עכשיו אני אדגים לכם... כבר מפוררים. כבר מפוררים. אני אדגים לכם התפוררויות. אני אדגים לכם התפוררות אחרי התפוררות. תיקחו את הציונות הדתית. מתנחלים, אידיאולוגים, טובי בנינו. יופי, תודה, שלום. למראיתיים. בואו נסתכל רגע פנימה. בואו נראה רגע פנימה. זה לא רק הזה שמרבית האקטיביסטים, השמאלנים בירושלים הם יוצאי הציונות הדתית. תג מאיר כנגד תג מחיר זה דוסי מירושלים. זה ניחא. מה עם הפמיניזם הדתי? אני בת לציונות הדתית, אני הלכתי לאוניברסיטה, אני רוצה ללמוד, אני לא מוגבלת, אני עודדו אותי להשכיל. אני לא התחתנתי בגיל 18-19 כמו אמא שלי, אני עד גיל 30-32. אני עדיין פנויה בשוק, מפתחת את הקריירה שלי, אבל אני דוסית. אז בשבתות, כשגרתי לבד או עם החברות שלי, הדלקתי נרות, כמו אמא, עשיתי קידוש, כי אני לא נשואה, אז מישהו צריך לעשות לי קידוש.
עשיתי עוד מטלות בבית שבדרך כלל היו מטלות של האבא, ויום אחד בגיל 32 התחתנתי. אבל אני לא מוכנה לוותר על זה שמותר לי לעשות קידוש. ואז את אומרת לעצמך, רגע, אז איפה החלק שלי בתוך העסק ולמדתי תורה, ויש לי תואר בתלמוד, שבדור הקודם לא למדו, אני תלמידת חכמים, ואולי אני לסבי דתית, או אני הומו דתי. אמא שלי, רבקה בורג, זיכרונה לברכה, לא האמינה שאין הומואים יהודים. עזוב הומואים דתיים, אין הומואים יהודים. והיום היא תלך, כי כשאנחנו ילדים, אם מישהו הייתה לו נטייה מינית שונה, אז הוא התרחק, וישבו עליו שבעה, וסתמו את הפה, והכחישו, והרבבו, ואיננו. והיום לא, זה בתוך הבית, אני לא מוכן להתכחש לילדים שלי. אז יש לך רבנות שצורחת, תואבה, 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 ולמטה יש לך קהילות הומואים ולסביות דתיות, נקרא הוד הומואים ולסביות דתיים, ויש לך פמיניסטיות דתיות, ויש לך תפיסת שוויון חדשה. זאת התפוררות מוחלטת של התמה. קח את הערבים. עוד לפני הערבים, בהנהגה של הקבוצה הזאת, קורה שינוי? נראה, אנחנו לא יודעים. אנחנו רואים דברים. נפתלי בנט הוא פוליטיקאי חילוני. זה לא האקסטזה המשיחית של חנן פורת, שמתוקף האקסטזה, ההתלהבות, הלך למקומות הזוהים. הוא פוליטיקאי של כוח. הוא וגדעון סער ואהוד ברק זה אותו דבר, זה טכנאים של פוליטיקה. אין שום דבר דתי בפעולה הפוליטית שלו. הוא כמו Christian Democrats בגרמניה. לא יותר מזה. אבל אנחנו כמדינה, אנחנו משמרים את המגזרים בכוח. עוד לא, שנייה, נגיע. אני רוצה לעבור רגע את המגזרים. הערבים מתפוררים לגמרי. אתה רואה את מנסור אבאס ואת בנימין נתניהו. עכשיו, אני טוען את זה כבר הרבה זמן, שיש שם 60-70 אחוז שרוצים אינטגרציה עם החברה הישראלית היהודית. 60-70 אחוז אתה אומר. את ליסט. אתה מסתכל על החרדים. הרב קניאבסקי, תודה רבה. בית שמש, עיר חרדית, בחרה ראש עיר אישה. יש לך ערימה שלמה של פמיניסטיות חרדיות, משכילים, מפרנסים, אנשי עסקים מתוחבלים ביותר, ואנשים שרוצים, משרתים בצבא, בהייטק, באוניברסיטה. אמונית. לא יודע, מי אני? מה אני אלוהים? אתה עוקב אחרי מה שקורה. אני רק מסתכל סוציולוגית. גם זה אתה רואה אבל. אני רואה את הסוציולוגית. אתה הרי מדבר איתנו. לא, ואז אני אשיב קודם את התשובה שבעיניי היא הכי חשובה. הישראליות החדשה לא צומחת מהעמודים הישנים. היא צומחת מאזורי ההיתוך של ההתפוררויות. אלי ישי החרדי הולך עם ברוך מרזל החרדלי, אופה, הציונות הדתית והחרדיות שהיו אויבות 100 שנה, לוחצות ידיים, מנסור אבאס הולך עם נתניהו, אברום בורג מצביע לרשימה המשותפת, פמיניסטיות דתיות נמצאות ברשימה של אני לא יודע מי. כלומר, משהו קורה במקומות אלכס שאתה לא רואה אותם, אבל אלה האזורים שבהם תיוולד ההתחדשות. ההתחדשות לא תיוולד במיינסטרים. פעם היה מופע של יונתן גפן, הוא לקח את השם ממישהו מחוץ לארץ, שאמר רק דגים מתים שוחים עם הזרם. הזרם מלא דגים מתים. תסתכל עם אלה ששוחים נגד הזרם, שמה התקומה שלנו, ושמה תיוולדנה הסכמות החדשות, שעדיין לא רואים אותם, אבל הם מבעבעות, הם עוד רגע פה. לא נגעת בצד החשיבתי, האם קורה משהו בעולם שממנו חלקית באת? אני לא מדבר על הצד המפאיני, כן, אני מדבר על הצד המפדלי. האם קורה משהו מעבר לדברים החיצוניים שעכשיו אנחנו יכולים לראות אותם בקלות, האם קורה משהו בתחום החשיבתי, אמוני, פילוסופי, תפיסות עולם, או שנשאר אותו דבר, או שאולי קצין? כן. מה? כן. מה כן? כן ולא. קודם כל, מילה כללית, החשיבה הפוליטית בישראל מאוד רדודה. היא מאוד בעייתית. פעם, לפני שאלכס נולד ואנחנו היינו צעירים, אוקיי?
היו שלושה גנרטורים שחוללו פה תכנים. המפלגות עצמם, גם ניצים ויונים ומתונים וקיצונים וקפיטליסטים וסוציאליסטים, ובין המפלגות והתזות והאנטיתזות האלה יצרו כאן עולמות תוכן מדהימים במשך עשרות בשנים. מעל המפלגות לא היה ניואנס אידיאולוגי שלא היה ליווי תקשורתי מלווה, על המשמר, דבר, למרחב, היום, הירדן, למעלה, למטה, ומעל הייתה אקדמיה שנכנסה ויצאה, בן ציון דינור, אמנון רובינשטיין ייבדל לחיים ארוכים, ודוד ליבאי ורבים אחרים. הפוליטיקה לא מייצרת שום תוכן, כולם אותו דבר, כולם נראים אותו דבר, וכשאתה אומר רק לא ביבי, אתה בעצם אומר, ביבי מגדיר גם את אלה שנגדו. הם לא קולטים את זה שהוא מגדיר אותם, הוא קולט את זה נפלא. הפוליטיקה לא מייצרת שום תוכן, התקשורת לא מסוגרת לגעת בנואנסים רעיוניים, וכמעט לא נוגעת בהם להוציא פינות זעירות פה ושם, והאקדמיה נעלה את הדלתות והמריאה לירח. אינטליגנציה הדתית, לא ההנהגה. אני קודם אמרתי לך באופן כללי, אין תסיסה רעיונית פה. עכשיו אני מרגיש שזה בתסכולים שלי, כתבתי, תקשיב, כמה אנשים אתה מכיר שעזבו את הכנסת, מאז שהם עזבו 15 שנה, כתבתי 5 ספרים, תרגמתי עוד אחד, אני כותב את השישי ויש לי אחד גנוז במגירה, כי אני חושב שהוא נפלא והעורך שלי חושב שהוא לא שווה 5 גרוש. ואתה אומר, יאללה, אני באמת עובד בזה, אני חושב חשיבה פוליטית, ואתה אומר, אין לי מלדבר, איזה פסה. אתה מנהל שיחות, שמה ראיתי אותך מדבר עם חגי סגל. בלי סוף. ושאתם באופן קיצוני רחוקים אחד מהשני, ואתם כאילו שייכים לאותו שבט. אני גם מדבר עם פייגלן, מדבר עם כולם. אבל לא, אתה מדבר איתו, לא כמו שאתה מדבר איתי. בגדול. כמו שאתה מדבר איתי. אני התחלתי קודם כל בהכללה. בגדול, הרוח, איך זה דלדולה של הרוח? הרוח הפוליטית-ציבורית בישראל מדולדלת. אחד. בכל התחומים? גם אצל החילונים? בכל המקומות. יש פה ושם, אבל זה לא מספיק. מתי היה יותר טוב? תקרא רק מה... אמרת שמות? בן ציון דינור? לא אכפת לי כרגע התפיסה ההיסטורית שלו, אבל שיש לי את מרטין בובר מצד אחד, וגרשום שולם בצד שני, וחנה ארנד בצד השלישי, ואורי צבי גרינברג בצד הרביעי, וישראל אלדד בצד החמישי, וישעיהו ליבוביץ', אני די רגוע. צדקת. בסדר, ואני יכול להגיד, יש לי רשימה. עכשיו, תחשוב שאלה אנשים... לא, זה נכון, אבל אפשר גם לראות את זה אחר. יגאל, אלה אנשים שיתרו את רחובות ילדותי. בסדר? כך הלכתי ברחוב. אנחנו חיים בנוסטלגיה. לא, לכן אני אומר, היום הרוח מדולדלת. מעט יוצרים יצירה... אני לא בטוח. אוקיי, עכשיו שאלת אותי שאלה מדויקת לגבי הציונות הדתית. תראה, הציונות הדתית ברגע הזה נראית לי... כשבט היחיד או כקהילה היחידה שהשבר הפנימי העצום שבה ויש שם השברים אני לא יודע איך מדביקים את כל הסדקים האלה הם כולם סדקים סביב הזהות הישראלית הגדרות שונות ומשונות לתפיסת הטוב המשותף לתפיסת מה בדלני ומה משותף, למה מותר ומה אסור. עם החילונים. עם כולם, גם עם עצמם, גם בתוך הבית, גם מול הדתיות, גם מול ההיסטוריה, גם מול העתיד, גם מול אומות העולם. 1.5 מיליון דברים. עכשיו, אני לא חייב להסכים לדברים שקורים שם. אני נהנה מן התסיסה, אני חושב שהיא פוריה. אתה הזכרת את חגי סגל. אתה חושב על זה שיש היום בישראל בסופו של דבר רק 2 עיתונים. יש את הארץ במקור ראשון. אין עוד אף עיתון אחר בעיתון, במובן העמוק, ההוגי, פובליציסטיקה זה פובליציסטיקה, מאמר זה מאמר, עמדה... כבר לא זקוקים לעיתונות כמו שהיית פעם. זקוקים לה, לא... סליחה, לא צורכים אותה, אבל זקוקים לה. יש אמצעים אחרים גם... אני מוכן להתווכח עליהם, אבל מה שלא יהיה... תראה, אנחנו נמצאים עכשיו, אתה נמצא בפרויקט שנקרא באים אל הפרופסורים עכשיו. אנחנו לא משדרים, לא כלבים משחקים ולא משדרים, אני לא יודע, בחורות רוקדות. פרויקט רציני אפשר להגיד, כן? אנחנו חופרים בנושאים רציניים. למה? הנה כלב רוקד. ויש לנו 300,000 צפיות בחודש. זאת אומרת, זה אומר שיש תוכן, היום פשוט הוא עבר למקומות אחרים. פעם זה היה עיתון דבר, היום זה נמצא ביוטיוב אולי. מחר זה יהיה עוד... ומה יותר טוב באמת, האם באמת עיתון דבר או על המשמר היה נכס אינטלקטואלי יותר טוב מאשר יוטיוב?
אז קודם כל, השאלות באות יותר מהר מהתשובות, זאת אומרת, אתם, הרמה שלכם יותר גדולה ממה שאני יכול לדחות. אנחנו היום במצב רוח רגוע. לא, זה בסדר. אני חושב שההתבוננות בציונות הדתית תוליד בסוף, מתוך כל האימותים הפנימיים בתוך הציונות הדתית, ייוולדו חלק מהתבניות של הזהות הישראלית הבאה. לא כולן, אבל חלק. דווקא משם. דווקא משם, כי הם עוסקים... שזה השפיע על החילוניים. לא יודע, לא רק עליהם. לא רק עליהם. אני אתן דוגמה, מניינים משותפים. עכשיו, מי הולך למניין משותף? מי שמעניינת אותו התפילה. מה זה מניין משותף? שנשים וגברים שווים. כן. אז זה רעיון השוויון יחד עם היהדות, וואו, זה כבר אזורי זהות הארדקור. כמו לקחת את שני היסודות הכי גדולים של הזהות, אחד המסורת העמוקה והשני את הפרוגרסיביות הכי גדולה של מעמד האישה, ולנסות להתיך אותם ביחד. ואני יכול להצביע על המון המון דברים מן הסוג הזה, אפילו הרעיון של אלה בימין שחושבים, בימין הציוני דתי, שחושבים שאסור להחזיר שטחים, אבל לכן צריך לתת שוויון לערבים. אז איך אתה עושה one state? כמה יש כאלה? ממתי אכפת לי הגודל שלך? לא, וקטור, בערך, כאילו... אחד. לא, לא, אני רוצה להבין באיזה השפעה יש לה, זה, לכיוון הזה. התשובה שלי נורא פשוטה, יגאל, היא כל כך פשוטה. כל כך פשוטה. אני מקווה שהמצלמה רואה אותך תכף מחייך. יש לך ג'רי כאן מים בגודל כזה. כן. מים חסרי אופי, שקופים, אתה לא רואה אותם. אתה שופך פנימה כפית של מיץ פטל. כפית. כל הג'רי כאן השתנה. מה העוצמה של אותה טיפת... בוא נראה. עכשיו... אתה לא נותן לי תשובה בעצם. לא, כי אני לא יודע, אני רואה... זה דברים ברגע הווייתם. אתה רואה את הווזוביו מתפרץ. אתה רואה אותו מתפרץ. עליו באוויר, הטוף של החצץ הטופי באוויר. אתה לא יודע שעוד רגע נאפולי קבורה. הכל אפשרי. אנחנו ברגע שעליו מתפרצת. אני עוד לא יודע איפה היא תנחת. אני לא יודע את מי תקפיא, אני לא יודע את מי יברח, אני לא יודע. אני רק רואה את ההתפרצות של הרי הגש. זה נכון שתרבות ורוח ותוכן הם דומים לנהר. הם זורמים לאיפה שהם יכולים לזרום. זאת אומרת, חוץ מסיפורי אגדות תלמודיות, מה הם לא זורמים אחורה? מה הם לא זורמים בעלייה? אז הרוח זורמת לאן שהיא יכולה. אם פעם היא הייתה בעיתון דבר, אז היום היא בוואטסאפ של קבוצת אני לא יודע מה, או בפייסבוק או מה שלא יהיה. אני לא מתכחש לזה, לפעמים אני אפילו משתמש בפלטפורמות האלה, אני רואה בהן שלושה חסרונות עצומים. עצומים. האחד זה הקמת גטאות. אתה מזין ומוזן מאנשים שהם כמוך. אתה כמעט לא מגיע ברשתות האלה להידברויות בין שונים. אתה לא מגיע לאימות הגדול שמחלוקת לשם שמיים, שמולידה בסופו של דבר תזה ואנטיתזה הגליאניות שמולידות דבורים. הפיד של אנשים הוא פיד של like me people. אחד. ואתה חושב שזה כל העולם. ואתה לא מודע בכלל שיש עולם לא טראמפי או עולם לא, לא יודע מה. אחד. בעיה ראשונה. בעיה שנייה, אנחנו חיים בעולם שאין בו היררכיות. קריסת הסמכות היא בהמון תחומים. קריסת סמכות המדינה, קריסת הסמכות ההורית, קריסת הסמכות הדתית. המון סמכויות קרסו. וחיים בעולם מאוד הוריזונטלי. כשקראת עיתון, או שאתה קורא עיתון, עומדת מאחורה איזושהי חשיבה היררכית של חשוב ולא חשוב. העורך חשב אותה, המערכת חשבה אותה, אולי הקוראים דרגו אותה. בעולם של... אני באופן אקלקטי נכנס לאלף ולבית ולגימל, אז בסוף מזג האוויר נייר טואלט, פצצה אטומית, דונלד טראמפ ודוגמנית הבית, הם אותו דבר, וזה לא נכון. זה אשליה שהכל אותו דבר. והעולם של הרשתות החברתיות מרדד את השיח של הכל באותו אובי. והדבר השלישי שאולי המסובך ביותר, תפיסת הכוח. תפיסת הכוח. של מי? רגע. בעולם כפי שהכרנו אותו, היה ברור לי איפה הכוח. למדינה יש כוח, למלך יש כוח, לצבא יש כוח, לפוליטיקאי יש כוח, לשוטר יש כוח. ידעתי איפה. אם חייתי בדמוקרטיה או דמוקרטיה ליברלית, הצבעתי לכוח א' או לכוח ב' וגם לכלים שמאזנים את הכוח הזה.
מפלגה ידעה עליי דברים, ההסתדרות ידעה עליי דברים, קופת חולים ידעה עליי, עדיין ידעת עליי המון דברים, אבל ידעת, אני יודע איפה זה נמצא. הכוח ברשתות החברתיות זז. צוקרברג לא נמצא בשליטתי. המידע שלי מהגלישה בגוגל וכתוצאה מזה דוחפים לתכנים מסוג א' ולא תכנים מסוג ב', לא נמצאים בשליטתי. אני חי בחיים שהם לכאורה נורא פתוחים. אבל מה זו דמוקרטיה במהות המשטרית שלה? שאני יכול להחליט על מי מחליט על חיי. אני בוחר את המנהיג או את נבחר, את שליח הציבור, שמחוקק את חיי, אבל אם הוא לא טוב, אני מחליף אותו. אני לא יכול להחליף את צוקרברג. אני לא יכול להחליף את ברין. אני לא יכול להחליף את פלוני ואלמוני. הכוח זז החוצה מאזור השליטה שלי כאזרח, והכוח שולט בי, ואני לא שולט בו. והיום משנים יותר מאשר אי פעם בכל התחומים. למרות מה שאתה אומר. משנים באיזה מובן? משטרים, אנשים, העם תופס יותר מדי, יותר כוח מאשר היה לו אי פעם, בזכות אותם כלים שאתה ציית אותם, יש להם בעייתיות, הפופוליזם ודברים מהסוג הזה, אבל... דמוקרטיזציה של הידע, היכולת לאדם הכי פשוט, לא רק הנהגה ולא רק האליטות והאינטליגנציה, להשפיע לטוב או לרע, דבר שלא היה קיים בעבר, היום הוא קיים. חלק מהכלים האלה יש הרבה מאוד יתרונות, החל מחיי אדם ועד הקליטה של הפליטים ב-2015 באירופה, שהרשתות החברתיות עשו את זה לפני הממשלות, יש לזה הרבה מאוד יתרונות. זה ללא ספק משנה וישנה את כל הממשל והמשטר המוכר לנו, אני עוד לא יודע אם זה לטוב או לרע. באיזון הכללי של הדברים, אני לא יודע אם זה טוב או רע. אני רוצה גם להעיר מה שאנחנו רואים מניסיון שלנו עם היוטיוב לדוגמה. אני מקבל פידבק מאנשים במאה שערים, שכותבים לי שהם רואים את התוכניות שעולות אצלי בערוץ, דוקטור בינון, אני חושב שגם מקבל הרבה פידבק מאנשים מאוד חרדים. שמעולם לא הייתי יכול לפגוש אותם. אני, כמו שאמרתי, יש לזה הרבה מאוד יתרונות, אבל... רק ככה יש הקשר עם האחר היום, אתה יכול להשוות אותו לפני הכלים האלה שעומדים לרשותנו, לטוב או לרע, שוב. אני מתרגש מהסנטימנטליות שלכם. אני גם כן אדם שמעמיק בפידבקים ובתוקבקים. אבל כשיש לך את הפריבילגיה להסתכל על סיסטם, אתה צריך יותר סבלנות ויותר צניעות. זה שמאה איש כתבו לי דברים טובים, זה רק אומר שמאה איש כתבו לי דברים טובים. אני לא יודע איפה הנזקים. אני לא יודע איפה מדכאים באמצעות המכשיר הזה. אני אתן דוגמה, והיא הדוגמה בעיניי אולי הכי פשוטה בעולם. איך יכול להיות שבחברה כמו החברה הישראלית, התוססת, המאה שערים שרואה את יוטיובים וכו', ההתמודדות עם הקורונה, המקום היחיד בדמוקרטיות המערביות, נעשה עם כלים של שבק ומדינת משטרה. איך זה יכול להיות? וזה לכאורה טוב, אבל זה גיהנום. אדם כמוך, יודע להשתמש באיזונים ורגולציה. היום הידע נכפה עלינו, היום, לא לפני כן, נכפה עלינו אם אנחנו רוצים או לא רוצים. כל תפקידך כאינטלקטואל, זה לדעת להסיר את מה שאתה לא רוצה לדעת. והקבוצה הזאת של אינטליגנציה ואליטות, אני חושב שהיום היא כבר קלטה את זה, והיא יודעת לעשות בזה שיבוש. זה נכון שהעם הפשוט, הוא יכול לעשות בזה מה שקרה עכשיו בארצות הברית. זה לא היה קורה לפני כן. ולכן אנחנו יודעים, אבל יש לנו... המצאנו את המכונית, היא הורגת בני אדם, אבל אנחנו יודעים עכשיו לנהל אותה כדי שלא רק היא תהרוג אותנו, אלא גם תשמש אותנו. זה הכלים שעומדים לרשותנו היום, לטוב או לרע. קודם כל, אמריקה תמיד הייתה אלימה בפוליטיקה שלה, והאירועים של היום זה לא פעם ראשונה, זה נסמך על מסורת ארוכה של אלימות פוליטית, אבל זה דיון אחר. לא אני המומחה לזה, אני רק חובב. תפקידו של האינטלקטואל בחברה, ולא חשוב כרגע אם הוא אינטלקטואל פורמלי או לא פורמלי, הוא לתווך. כמות הידע היא פחות חשובה. ההבנה של הידע היא בעלת חשיבות. אז כל הציבור יכול לקרוא ויקיפדיה, וכולם יכולים לבוא לדוקטור עם second opinion first.
וכל אחד יכול לדעת לפני מיליון אנשים, כי קראתי והייתי ושלחו לי ויש לי לינק ואני אשתף אותך. נכון. האם אתה באמת משוכנע עם יד על הלב שהתובנות הגדולות של המציאות של היום, עם הנגישות של הידע ועם הכל, יותר ממה שמרטין לותר חשב אי פעם כשהוא תרגם את התנ"ך לגרמנית בפעם הראשונה? אני רואה את התוצאה. אנחנו חיים היום יותר טוב מאשר אי פעם. אני שואל, אני לא שאלתי אותך על איכות לפי החיים. לפי זה. לא שאלתי אותך על זה. אנחנו יודעים יותר, אנחנו חכמים יותר, אנחנו מוכשרים יותר. כך למשל, בוא נגיד ככה. כך למשל תחומי אומנות. קצת אני יכול אולי כאילו לקמת את זה. אומנות פלסטית, תיאטרון, מחול, שירה, ספרות. אני יכול להגיד שאנחנו פחות טובים היום מאשר אי פעם. אני אשיב לך, אני אתן לך תמונה. כל המידע נכון, הכל, השימושים הם נפלאים, הוואטסאפ הוא מכונת מלחמה נפלאה, והוא מכשיר משפחתי מקרב לבבות, הכל טוב, טינדר זה מכשיר שידוכים שהקודש ברוך הוא בשמיים לא יודע לעשות כאלה שידוכים. הקודש ברוך הוא עושה ככה כל היום, נפלא, בסדר? טכנולוגיה אלוהית. אתה לא רגע לאלוהים. כמעט, אוקיי? טכנולוגיה דיוויין, הכל נפלא. האם אנחנו מבינים את העולם יותר טוב? האם קאנט היה חסר לו פייסבוק? האם ליבוביץ' לא הסתדר כי לא היה לו וואטסאפ? התשובה היא לא, ואני אגיד לך למה. אני אדגים לך. בעידן שבו הדמוקרטיזציה הכי גדולה בעולם שאתה מדבר עליה עכשיו, שאני לא חולק, אני חלק ממנה, אני משתמש בה, אני מפעיל אותה, היא מפעילה אותי, אני לא יושב על איזה ענן. ענן זה אפילו, גם ענן זה כבר ביטוי לא טוב, הוא ביטוי טכנולוגי, אוקיי? אני חי בתוך מציאותי. זאת המציאות של הראשונה מזה 100 שנה, 70 שנה, מתום מלחמת העולם השנייה. הדמוקרטיה מתגרשת מהליברליות, המודל הליברל, הדמוקרטיה הליברלית מתרסק. גירושין איומים ונוראים. עולים מודלים לא דמוקרטיים באמריקה, במזרח ומרכז אירופה, בטורקיה, בישראל. זה אי-ליברל דמוקרסי. פה הגעת לשאלה שאני רציתי לשאול אותך. טוב שהגעת. אולי שאלה שנשמעת קשה. ואנחנו כל הזמן, ואני משתתף בהרבה פורומים, וכולם אנשים מלומדים ודוקטורים ופרופסורים, ומדברים על הדמוקרטיה והכל טוב ויפה, ונחיה באחווה. אבל כפי שאני אמרתי פעם קודמת, אם הרכבת שלנו כבר עברה את התחנות האלה, ואנחנו נמצאים היום בחברה, לא יודע, אפשר להגיד חברה קורסת, מסוגרת, מפולגת, האם בכלל בחברה כזאת ניתן לקיים דמוקרטיה? האם זאת לא אשליה כל הזמן לדבר על דמוקרטיה? אני צריך לדייק במושגים כדי שנדבר באותו מצב, בסדר? זה הרבה יותר עמוק ממלחמת העולם השנייה, אבל שתי מלחמות העולם נתנו הסתה לתהליכים בני 200-250 שנה. נולד מודל של המדינה הדמוקרטית הליברלית. מה זה המודל הזה? הדמוקרטיה היא ביטוי רצון הרוב, והליברלי זה הגנה על היחיד. והאיזון הזה בין יחיד לרבים יצר אפשרות של נקודה תמיד עדינה, תמיד יש בה איזשהו מתח מסוים, אבל אפשר לנו לחיות גם את הרצון הקולקטיבי שלנו וגם את הזהות הפרטית האינטימית שלנו. וזה היו איזונים דקים ועדינים, אבל בעלי משמעות. אנחנו נמצאים היום במקום אחרי מקום בקריסה של ההיתוך הזה. בכל מקום, באירופה מפני הקוביד, בארצות הברית אחרי אסון התאומים, מתפשרים על זכותו של היחיד. ודמוקרטיה היא יותר ויותר אח שלטון הרוב, שלא לדבר על עריצות הרוב. בין אם זאת עריצות בפועל, במובן המכשירי של המילה, וזה במובן התודעתי, שכל מי שהוא לא כמוני, הוא שמאלן, הוא בוגד, הוא מרעיל בארות, או שהוא אברומבורג. אוקיי? במובן הזה. לשלילה, אתה אומר. מה שביניהם, כן. ביניהם משפחתי זה די בסדר, אוקיי? ולכן דמוקרטיה זה לא הדבר הכי טוב בעולם. דמוקרטיה ליברלית, זאת אומרת, גם רצון הרוב וגם ההגנה על היחיד, רק השילוב הזה מאפשר את החיים שכולם יכולים לחיות למרות הניגודים והמחלוקות. מה שאתה מרגיש שהרכבת עזבה את התחנה או שזה מתפרק ומפורר, כי אחד משני הדברים, האיזון הופר, וזה היום נהיה דבר כזה. עכשיו, זה לא היה מופר. אלמלא הכלים שאתם כל כך מראירים עליהם.
לא, הכל, סליחה שאני אומר את זה בצורה פשטנית, הכל טוב. היום אנחנו... אני מציע לחתום פה את התוכנית. יגאל הגיע למסקנה הנכונה. בסיר, בסיר. שלום לכם. שלום. אגב, הערב מתחיל הסגר. כן. זה נכון, זה נכון, השחיתות, זה נכון, הסגר. אז על פניו אנחנו יכולים להיות מסונברים מהדברים. אני מכיר את הרוע, את כל הפגמים. אבל אם אני מסתכל קצת למעלה, ומנסה להבין את החברה, שבה אנחנו חיים היום, לעומת 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, בכל תחומי החיים, כולל חשיבה, כולל אורח החיים שלנו, כולל המעמד של הפרט לעומת, דיברת בעצם על מודלים. אני, למזלנו, אנחנו כבר לא חיים באידיאולוגיות. אין צורך באיזמים. אנחנו יותר פרגמטיים, וזה עובד יותר טוב. אין יותר סכנה לקומוניזם ואיזמים למיניהם מהסוג הזה. ומתברר שמצבנו היום מבחינה כלכלית, מבחינת רווחה, מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה חשיבתית, מבחינת... יש טראמפ, זה נכון, אבל מה עם אובמה? קרה דבר כזה פעם? אז אפשר לראות רק את הדברים הרעים. אבל זה לא נכון. אני אגיד לך, הביקורת שלי אליך עכשיו, אחרי שעה של שיחה, היא כמו הביקורת במשפט הראשון שלי אליך, אתה מתלהב מהמציאות שבגוף, שבבשר, ואני בשבילי הבשר לא מספיק. לא, מדבר על עכשיו, אני חושב שבבשר, אני חושב שבבשר, החיים שלנו יותר טובים, תוחלת החיים שלנו יותר ארוכה, הבריאות שלנו יותר טובה, האוריינות או המלחמה ב... על זה אנחנו מסכימים, בוא נדבר על הצד האינטלקטואלי. אפילו הרעב בעולם, אפילו באפריקה, תמותת ילדים, הכל יותר טוב, נקודה. הבשר יותר טוב, לא רק למערב אגב. לכולם. לרובם. לרוהינגה בבורמה. לא, יחסית למה שהם היו. לרוהינגה בבורמה אני לא בטוח. לא, וגם בבורמה לעומת 10 שנים לפני כן. אני לא יודע פשוט. אוקיי. פשוט לא יודע. כשאני רואה בודהיסטים הורגים, אני מבין שמשהו דפוק בתפיסה שלי את הבודהיזם. אז אני עוזב את זה רגע. אני לא יודע להשיב. אני חושב, ואני לא בעולם המלנכולי, כי אני נאבק על זה ומנסה להציע חלופות. זה לא שאני אומר, טוב, סגרו את המבערים, אין יותר פחם, נגמרה הרוח, בוא נלך לישון. אתה די פסימי. לא, אני אומר. לפי צורת ההתפתחות. אני פשוט מתווכח איתך. כי אתה מציב כאן איזושהי אופטימיות שהיא כמעט ורדרדה ברמת מרשמלו. אני, מרשמלו לא מדבר אליי. אני מסתכל על מציאות ואני אומר, זה דפוק, אני רוצה לתקן אותו. אני רוצה לאתר קלקול כדי להציע לו חלופה. אני רואה משהו שהוא לא מושלם, אני רוצה שהוא יתקדם יותר קדימה לכיוון יותר טוב. חלק זה ציני וחלק זה ביקורתי, כי כל החשיבה היא ביקורתית. כלומר, אם אין חשיבה ביקורתית, אז אין חשיבה בסופו של דבר. עכשיו, אני חושב שחלק ממה שקרה לנו, עכשיו אני מדבר רק על ישראל, אני עוזב לרגע את המערב כולו שאותם בעיות מאפיינות, בוא נגיד מנפילת החומה, מסוף המלחמה הקרה, שעד אז היה איזה מין ארגון עולמי מאוד מאוד מובן, טובים נגד רעים, ופתאום לא לגמרי ברור מי כבר הטובים ומי הרעים ומי הידיד ומי האויב, וזה מעניין מאוד למה זה קרה בשנות ה-90, אבל אני עוזב את כל העולם. אני רוצה להגיע רגע לתוך החברה הישראלית, אוקיי? אני חושב שקרה לנו משהו שניצני הוויכוח שבו נמצאים בחלופת מכתבים בין חנה ארנט לגרשום שולם. יש קובץ מכתמים, מאמרים של גרשום שולם שנקרא דברים בגו. יצא בהוצאת עם עובד לפני הרבה הרבה שנים, קראתי אותו מקיר לקיר, מכל הכיוונים. ואחד המאמרים, הפרקים שמה הוא... מאמר, מכתב תשובה לחנה ארנט. תשובה בריליאנטית של גרשום שולם לחנה ארנט בנושא התפיסה הציונית שלה וכו' וכו'. וכל השני חשבתי, איזה גאון השולם הזה, איזה תשובה, אני צריך ללמוד, איזה ארגומנט, אני אקח את המשפט הזה, אני אחלץ אותו, אני אשתמש, וואו, זה אדיר. ואף לא שאלתי את עצמי, מאמר תשובה לחנה ארנט, מה הייתה השאלה? זאת אומרת, מה היא אמרה לו שכנגד זה הוא כתב את התשובה? אחר שולם שכנראה היה אדם. לפעמים הוא היה נעים הליכות, אוקיי? נגיד את זה ככה, פשוט לא טרח להביא את חילופי הדברים. ככה. הוא הביא אותה, הוא הביא אותו, אבל לא הביא אותה. לימים, אחרי הרבה שנים, שחנה ארנט הייתה מוחרמת כאן,
בגלל אייכמן בירושלים והבנליות של הרשע וכולי וכולי, התחילו לתרגם את הכתבים שלה. ואז הסתבר שהיו ביניהם חילופי דברים מאוד מאוד מעניינים. הוא שואל אותה, מה עם אהבת ישראל שלך? אז היא שואלת אותו, ממתי, מאיפה הנרקסיזם הזה, שאתה מאוהב בעצמך? והיא אומרת לו, אני לא מאוהבת בקולקטיבים, אני פטריוטית של רעיונות וערכים. עכשיו, מה שקרה אצלנו בשנים האחרונות, ולא משנה כרגע למה, זה לא התחיל בליכוד, זה התחיל בלאומיות, לאומנות הסוציאליסטית של בן גוריון. זה שהקולקטיב הגנטי יהודי, מי שנולד לאם יהודייה, גיורים כמעט אפשר להצטרף לעם הזה, ואם אתה לא יהודי, אתה גם לא נקבר עם כולם, אני מדבר מלידה ועד מוות, זה הפך להיות קולקטיב גנטי, זאת הפכה להיות אומת דם, במקום אומת רעיונות. ולכן אם אתה שואל אותי מה רע ברוח הישראלית היום, זאת תפיסת הקולקטיב האוטומטי שאני תמיד ברוח בעד... ברוח היהודית הייתה יותר טובה? פי אלף. איזה רוח יהודית של גרשון שולם? לא, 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 בית שמאי ובית הלל, רבי עקיבא ורבי ישמעאל, אוקיי? מה זה? תרבות המחלוקת. העובדה שאתה... האייטם התלמודי, שהוא בטח לא היה כזה, כי הוא בכל זאת מיופייף, למה הלכה כבית הלל? אם אלו ואלו דברי אלוהים חיים, למה הלכה כבית הלל? יש אסכולה א', אסכולה ב', יש ימין ושמאל, יש שמרנים ויש ליברלים. למה הלכה כמו הליברלים? והתשובה התלמודית היא נפלאה מבחינת ההוויה הפולמית. משום שנוחים ועלובין היו, ומביאים דבריהם ודברי בית שמאי. הם אומרים לתלמידים שלהם, זה מה שאנחנו חושבים, זה מה שבית שמאי חושב. ולא עוד, אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. הם היו מלמדים את התלמידים שלהם, קודם כל זה מה שהיריב חושב, תפנים, תטמיע. הבנת מה הימין חושב? עכשיו אני אסביר לך מה העמדה שלי בתור שמאל. זה הקריאה שלך. לא, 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 זה הטקסט. זה הטקסט. הטקסט הזה. זה מרשמלו מה שאתה קורא. יכול מאוד להיות. זה פשטנות שאין כדוגמתה. הרבה יותר מזה. אז רגע, מה אתה מבין? שחור לבן. יגאל, זאת מיתולוגיה שלא הייתה ולא נבראה, אבל היא מכוננת. כן, אבל היא פשטנית. זה כל העניין. לא, עכשיו אני... תשווה את הטקסטים האלה של המשנה והתלמוד, תשווה אותם עם כתבי הנביאים קודם לכן, תשווה אותם עם הפילוסופיה היוונית, זה תתרמה שאין כדוגמתה. מה אתה מביא לי פשטנות? מה אתה מביא לי כזאת פשטנות? הלל ושמאי, באמת. עכשיו אתה עושה דבר נפלא. עכשיו במקום מראיין, אתה מביא את האג'נדה שלך. שזה בסדר. אלא מה חשבת, אני פשוט עונה לך. לא, לא, אתה לא עונה, אתה מביא את האג'נדה שלך, עוד מעט אני ראיין אותך. אתה תכף מחליף תפקידים. לא, אנחנו משוחחים. אז עכשיו אני אענה לך על זה. אנחנו משוחחים. אני אשיב לך. הגבתי פשוט. הכל בסדר. זה היה במסגרת הפרפראות. אני אשיב לך. בין בית שמאי לבית הלל הייתה שפיכות דמים. הייתה מלחמת אחים דתית. באותו יום נמנו ועמדו והרגו אותם. זאת לא הסוגיה. האם הסיפור היה או לא היה, הוא גם כן לא מעניין. מה שנחרט לדורות גם הוא כמעט לא מעניין. מה כן מעניין? במובן שלי. אין שום דבר שהוא מכנה משותף של כל הדורות היהודים הקודמים עם הדור הזה. אין דור שמחובר לדור. פעם האמינו באלוהים שהוא בייביסיטר, כי בספר בראשית, והיה שלהם קוטנות אור וילבישם, כלומר הוא עסק בטיטולים, ובמגילת אסתר הוא נעלם והוא איננו. זה לא אותה אמונה, באלוהים שהוא בייביסיטר לבין אלוהים נעלם ואבסטרקטי. ספרים שונים. לגמרי, וגם תהליך, תקופות שונים. תהליך מקראי של העלמותו של... מחברים שונים. לגמרי, אבל זה אבולוציוני, זאת אומרת, אז האמונה בתחילת המקרא ובסוף המקרא איננה אותה אמונה. הכשרות איננה אותו דבר, פעם אוף היה מותר, אוף אני לא, שכה בטח סלט, לא? אבל לא היה בשר. פעם הייחוס היה על פי האב, היום הוא על פי האם. הלבוש, מה אתה רוצה להגיד לי, אתה חוקר מקרא, אתה רוצה להגיד לי שמשה רבינו, ביולי, בסיני, בגיל 84, עולה למעלה להר עם שטריימל.
לא בטוח. במקרא אין משה רבנו בכלל. אוקיי, בסדר. יש משה. משה, כן. אין רבנו. הבעיה שלנו יש רבנו, יש משה. אבל אתה חיית רבנו יותר מדי, זה כל הבעיה. משה עלה להר עם שטריים, אלא התשובה היא לא. לא הלבוש, לא האמונה, לא המנהגים. אברהם, אתה נכנס לוויכוח, לא נכון. שום דבר מכל מה שנראה כמחובר בין הדורות, איננו מחבר בין הדורות. כל דור הוא שונה, כמו שאמרת. אצל עמים אחרים זה קצת... להפך, להפך. לא, אני מתווכח כנגד הטענה שטוענת לזה מונוליטיות מבריאה ועד אחרית. אין דבר כזה. הדבר היחיד שאני אברום, המתבונן, רואה אותו בתור המכנה המשותף של כל הדורות היהודים כולם, הדבר היחיד שאני רואה אותו בתור המכנה המשותף, זה תרבות אי הסכמה. יש טקסט, ובוא נתווכח עליו. כמו אגב בין שנינו. אצל אחרים לא. לא יודע, אני שואל עליי. אני לא משווה, אתה שואל אותי עליי מה התרבות שלי. אז קריאה שלך אישית. לגמרי. כאילו, היא קצת אגוצנטרית. אנתרופוצנטרית. איגל, תן לי להחזיר אותנו ל... אנתרופוצנטרית, אוקיי? מי משה רבנו, אני רוצה לקחת אותה. רק עוד שנייה, אלכס, אחת. ולכן, אם את קריאה שלי את השרשרת היהודית כשרשרת של אי הסכמות, כקונספט, של דיאלקטיקה מתמדת, שכל רעיון הוא בהיריון עם הרעיון שיחליף אותו, זה מקיים בפילוסופיה כל הזמן. מה קרה לך? הכל טוב, אבל... פשטני, שאין כדוגמת אומיים, אם אתה נתפס... אני קודם כל אדם פשטן. לא. שאלמלא הייתי פשטן... רחוק מזה. יגאל, אלמלא הייתי פשטן שאין כדוגמתי, לא הייתם באים לבקר אותי. אתה איש. אוקיי? אני אמרתי לאלכס בדרך. אם אני יכול לדמיין לעצמי בן אדם נועז, שנקודת המוצא שלו היא אחת, ועד לאן הוא מסוגל להגיע, אין לי עוד דוגמה נוספת. זה מחמאה, אני מודה לך. נתתי לך מחמאה. וזה לשדר, לא לחתוך את זה. כל מה שאני אומר הוא... תשמע, אני שמעתי אותך עוד פעם, חגי סס. חגי, כן. חגי סס. שאלה עכשיו, אפרופו השיחה הזאת. אתם שני קצוות. אתה לא רק אתאיסט, אתה מורד באלוהים. במידה רבה. אני מקשיב לך. אוקיי. אני מקשיב לך. הוא תקוע עמוק בתוך הגזענות היהודית בצורה הכי קיצונית שיכולה להיות. ובתוך תבניות שמרניות. בתוך התבניות כן. השמרניות ביותר. ואני מסתכל עליכם מדברים, אתם שייכים לאותו שבט. ככה. קודם כל, זה הרבה דברים. אז קודם כל, כל מה שאת... ניסינו קודם במריבה הנהדרת בינינו בפינג פונג הזה, כל מה שאני רוצה להגיד זה שהרוח הישראלית איננה רוח של מחלוקת ואי הסכמות. אסור יותר לא להסכים בישראל, והמונוליטיות שהשתלטה עלינו היא דלדולה של הרוח בעיניי. כל המבנה שבניתי היה שבעיניי ישראל היא בגידה במסורת היהודית של המחלוקת. זה היה כל הסטרוקטורה. עכשיו לחזור למה שאתה אומר, אני לא בטוח שסוציולוגית, חגי ואני גדלנו באותו מקום, אני חושב שאני באתי מבית, מקינדר שטובה של הציונות הדתית, והוא בא מבית של אצל. אני חושב שאבא היה איש אצל. עכשיו, סמוי. לא, אמיתי. אמיתי. אבא של חגי, אני חושב. וזה אומר... אבא של חגי או אבא של חגי? אבא של חגי, אבא שלי היה גפיר בהגנה. הולך עם מכנסי שלושת רבעי ואמר לך בוא טהור במלחמת העולם. מה הוא עשה? ולכן בית הגידול הוא לא אותו בית גידול. מה השיחה ביני לבין חגי? אחד, אנחנו אוהבים להתווכח. אנחנו יודעים שהמרחק בינינו כל כך גדול שרק פן יכול להיוולד מזה. ולי יש כלפיו, אני מרגיש הרבה פעמים גם הוא כלפיי, אבל לי יש כלפיו המון המון הערכה למקום שבו הוא נמצא. אני כועס על המחתרת וכועס על זה וכועס על זה, בסדר. לייצר עיתון שהוא גנרטור של תוכן, ואני אתן כאן סיפור שבעיניי הוא תמצית המקור הראשון. כתבתי את ספרי האחרון, הנה ימים באים, שזה, אני מנסה להבין את החמישים שנה האחרונות שלי, יחד עם החמישים שנה האחרונות של ישראל. מה קרה לי ומה קרה פה? מין אישי קולקטיבי. הרמתי שני טלפונים כשהספר יצא, לאורך הארץ, לאורך המוסף של הארץ, ולאורך לחגי סגל, לאורך מקור ראשון. אמרתי, זה הספר שלי, זה התוכן, אני מבקש להתראיין. חגי סקין. אמר לי, אורך הארץ... אתם שייכים לאותו שבט. תקשיב רק שנייה.
אמר לי עורך הארץ, זה לא מעניין, הדעות שלך ידועות. אמר לי, חגי, אני נותן לך את דף האמצע בראש השנה, 8,000 מילים. אמרת לו, חגי, יהרגו אותך על זה. יבטלו מינויים. הוא אמר לי, אבל אני חייב שהכל הזה יישמע בעיתון. השארת לי את העניין השבטיות, איך אתה מתייחס לזה? זה לא שבטי, הוא פלורליסט, בניגוד לחלק מחבריי בשמאל שהם לא. תשמע, המבדל הדתיים הלאומיים היום זה שבט. זה לא רק אמונה, זה לא רק דת. הם אסופת שבטים, זה לא שבט אחד. זה יותר, זה חמישה שבטים לפחות. אבל שיש להם מכנה משותף. לא, לא. החרדים זה שבט? לא. הערבים זה שבט? לא. המזרחיים זה שבט? לא, זה קבוצות, שנוח לנו ל... אבל יותר, זאת אומרת, מה זה שבט מבחינתי? זאת אומרת, לא מכנה משותף רעיוני אידיאולוגי, אלא משהו בגבול של אתני, משפחתי. אני ממש לא מקבל את זה. אני ממש דוחה את זה. זה לא החברה הישראלית היום? אין קשר בין גדי גבריהו, שיש עמקים של תג מאיר, אוקיי? לבין אלי סדן, מאלי, מראש המכינה באלי. למדו באותו בית ספר. אני לא בטוח וזה לא משנה. כי השאלה היא לא באיזה תחנות עברת באופן פיזי לעשות וי, אלא מה העמדה הערכית שלך. אין קשר, שום קשר בין... אלכס אומר בצדק, תגיד לי באיזה בית ספר אתה לומד, אני אגיד לך למה אתה שייך. וזה האפרטהייד שקיים בינינו היום. אני לא מקבל את זה פשוט, אני לא מאמין. אבל אני הולך לדוגמאות מאוד פשוטות, נכון? לא יודע, אני הגעתי, סוכנות שאתה עמדת בראשה, הביא אותי מרוסיה, אוקיי? עברי עסקה אגנס טובה. כן. דאגת להביא אותי מרוסיה, עכשיו נולדו לי פה ילדים, הם הלכו לבית ספר ישראלי רגיל, נכון? ממלכתי, מה שנקרא ממלכתי. מה קרה איתם? הפכו לישראלים. כן, אז יכול להיות שהם יצביעו, לא יודע, ימין, שמאל, זה כבר, אתה יודע, דברים שולים. אבל יכול להיות גם יחליפו דעות במהלך החיים, אני לא יודע. אבל הם ישראלים רגילים לכל עניין ודבר, ורואים את עצמם ישראלים, נכון? והם לא רואים את עצמם, אני לא יודע, רוסים, וזה פחות מעניין אותם, כן? אולי סיפורים של אבא. אבל אם אנחנו עושים עם איגל פה פגישות עם הרבה מאוד אנשים, והולכים גם לדוגמה למגזר הערבי, אז במגזר הערבי, היום אנחנו מלמדים אותם מהילדות, במסגרת שונה. זאת אומרת, אתה מכניס לראש של אותם ישראלים מהגיל 3-4, שמשהו איתם לא בסדר, שהם מיוחדים. עכשיו, עם החרדים המצב עוד יותר חמור. ואז באים כל מיני מצחיקים אחר כך ואומרים, הם לא מתגייסים, עוד משהו. שזה פשוט מצחיק לשמוע כשאתה מגיל 0 מלמד אותם לשנוא את המדינה. זה ברור שהמוסדות הבן גוריוניסטים, אוקיי, הם מעוותים. קופת חולים היא פוליטית, כלומר, אתה יכול להיות חולה, היית חולה פוליטי, היית יוניון פוליטי, היית בית ספר פוליטי. בזלנו זה נגמר. אוקיי, לא הכל נגמר, לא הכל נגמר. אתה תסתכל על הרבה מאוד מאפיינים, הם יענו לך על הדברים השבטיים, מי בכללית ומי במאוחדת בירושלים. יחסית, כן. ומי הלך לבית ספר, זה הכל נכון. תבוא איתי לאותו מסע, לאותם מקומות שאתה הולך אליהם, ואני אראה לך את הצד השני של הירח. את הצד השני לגמרי של הירח. שאומר? אני אקח עכשיו שלוש דוגמאות, בסדר? שלוש דוגמאות. נתחיל עם הבית ספר שלי. למדתי בישיבה תיכונית בירושלים, הייתה ספינת הדגל של החינוך הציוני דתי, נקרא נתיב מאיר. במחזור שלי ובמחזור שמתחתיי, ולמדנו כולנו ארבע שנים, הם למדו, אני עסקתי בדברים אחרים. שחקתי כדורסל, הלכתי לטייל, היו לי עניינים אחרים, אבל הם ממש למדו. אני אמנה אנשים שיצאו מאותם שנתונים שלנו. רעיונית לא מרדת באותה תקופה, או שכן? מהרגע הראשון, כן, מהרגע הראשון. כן מרדת. מרדת בתחום הדתי-אמוני? אני לא יכול לחיות חיים קולקטיביים. אני יכול לחיות רק חיים אינדיבידואליים, אני לא יכול לחיות חיים שהקולקטיב אומר לי מה לעשות. כאילו אני שואל את עצמי, איפה נוצר, סליחה שאני הפסקתי אותך באמצע, איפה נוצרה, האם יש איזה תאריך למהפך הזה, ואם אפשר להגדיר אותו מבחינה רעיונית? אני אתן לך תשובה עוד רגע, אני אענה לאלכס ואני אענה לך, בסדר? זה היקר, הוא יותר מסודר. אתה צודק. ואני אענה שלושה, ארבעה אנשים שיצאו, אנחנו מאותה כיתה, מאותה שכונה. גדלנו באותו רחביה. אחד, אלעזר שטרן,
מכיר אותו. חייל, לוחם, אמיץ, יש עתיד. הוא ואני שמיים וארץ, הוא במדעות מרכזיות, ואני באיזה שמאל שאני לא יודע איפה. אלוף גרשון הכהן. מכיר אותו. אוקיי, ימין... קיצוני. אני אגיד את זה בעדינות, ימין מהורהר. לא, איש חכם. מהורהר? אמרתי בעדינות, ימין מהורהר. שונה לגמרי, גם מאלעזר וגם ממני. אלוף פרופסור ישי בר, ראש בית הדין הצבאי לערעורים, אלוף בצהל, אישיות מרשימה, אינטלקטואל יוצא מגדר הרגיל, באמת אחד האנשים הכי מרשימים שאני מכיר בvalue system שלו, איש חוקה. כולם נתיב מאיר. אני אומר לך על שנה, אנחנו באותה שנה וחצי, במחזור וחצי, אחד מהשני, ישבנו יחד לאותו ספסל. רגע, עוד לא גמרתי איתך, בסדר? הרב שלמה ברין, נשוי לחתן של הרב עמיטל, בזמנו מראשי מימד בציונות הדתית. רבק, באותה שכונה, מאותו בלוק, שש אסכולות שונות, אתה יכול להגיד, כן, אני מבין טקסטים אחרת, אתה יכול להגיד, כן, העברית שלי יש בה עוד משלב מסוים, אבל האידאות, שמיים אידאות וארץ. אידאות שונות, אבל שבט אחד. לא, זה לא. אני לא מקבל את השבט האתני שלך. אני שבט, אני ארנטי. תגיד לי מה הדעות, תעזוב אותי עכשיו את ה-DNA שלי. לא שלך, אני מקבל... לא, של כל אחד, כן. של כל אחד. דוגמה אחת. תבוא איתי לטיול אצל הציבור הערבי בישראל. תגיד לי לאן אתה רוצה ללכת, אני אקח אותך לדוגמה, עם כל מה שאלקס אומר ודפוקים וכו' וכו', אגב נכון, כי אנחנו רוצים שהם יישארו שם, ולא רוצים שהם ידעו את מחמוד דרוויש, ורוצים שהם ידעו את ביאליק בעל פה, הכל טוב ויפה. אני אקח אותך על הבית של חבר שלי, אהוב ליבי, חבר נפשי, מאזן. מאזן הוא בן למשפחת נקבה, מנצרת. אבא שלו היה צבאי בקיבוץ משמר העמק. לא נחתוך את זה. לא, קיבוץ, צבאי בקיבוץ משמר העמק נדמה לי, והוא פחד להגיד שהוא מצביע לקומוניזם, אז הוא אמר שהוא מפמניק. אבא מת, נפטר, מאזן הוא בן גילי, מאזן עזב את האוניברסיטה בלומדי מתמטיקה ופיזיקה, חזר הביתה לפרנס, הלך להיות עורך דין. היום הוא בעל האוסף הפרטי הגדול ביותר של אומנות פלסטינית בעולם. והוא מחכה ליום... שיהיה מוזיאון פלסטיני כמו מוזיאון ישראל, כדי שהוא יוכל לתרום את האוסף שלו. שני הבנים, כל הבנים שלו והילדים שלו, מדברים חמש שפות רהוטות, חמש שפות, אבל כל אחת פרפקט. אני עובד איתם חלק בתחום העסקי, וחלק בהתנדבות אזרחית. הם ערבים כמו כל הערבים, והם ישראלים יותר מכל הישראלים, הם אוניברסליים יותר גדולים מכולנו. אני אלך איתכם מעלה. אני מעורב עכשיו בתהליך מדהים, מדהים, עם קבוצות חרדיות שאומרות, אנחנו רוצים לחשוב אסטרטגיה ל-30 שנה ולא טקטיקה ל-3 שנים. ואתה פתאום אומר, וואו, רגע, זה אחר לגמרי לחשוב. אני אתן לכם דוגמה, מה זה חשיבה על 30 שנה? 3 שנים אנחנו מבינים, מי בוועדת תקציב, מי מעביר את הכסף לפה, איזה אוטובוס סוגרים איפה, מה עם המרכולים, זה אנחנו יודעים, נכון? באה קבוצה חרדית עמוקה, אני לא מדבר עכשיו על חפיפניקים. ואומרים לעצמם, עוד 30 שנה יכול להיות שיהיה כאן ראש ממשלה חרדי. מה הוא צריך כדי לנהל מדינה שלא כולם חרדים? ומה החברה צריכה כדי לקבל אדם כמוהו? אדם על הירח. עכשיו, בטיולים שלכם בארץ אתם לא תראו אותם, כי אתם, לפי מה שאני שומע, אתם יוצאים לדרך עם איזה אידי פיקס. שכל אחד בקופסה שלו, כל אחד באתניות שלו, כל אחד בשבט שלו, ואני אומר לכם, זה לא קורה. קורים דברים אחרים. אבל צריך ערנות כדי לראות אותם. אני רואה את הרעידת אדמה שקורית בציבור החרדי. בכל הציבורים. יש רעידת אדמה. בכל הציבורים. אני רואה אותם כשהם עושים סרטים. למשל, מעמד האישה. זה מדהים. נכון. זה לא היה... הכל השתנה. אתה רוצה את החיוך. כן. חרדים רואים את שטיסל. בסדר? זה שינוי. עכשיו, ולכן אני טוען שהחברות הרבה יותר משוכללות, הרעיון הלכאורה אתני הוא לא שם כבר. הוא ישנו. תישאר עם זה, יאללה, בוא נמשיך, חפרנו חצי שעה מספיק, יאללה, תעברו לנושא הבא. אלכס. טוב, אז אני, עוד פעם, אני חושב שאנחנו צריכים לרדת לדברים הפשוטים.
תסתדר בלעדיי. שאלו פעם רב אחד, למה אתה לא יורד אל האב? הוא אמר, אני מפחד שלא אצליח לעלות חזרה. אז אוקיי. לא, השאלה היא באמת, היום אנחנו נמצאים כבר בארץ, אוקיי? יש לנו פה, אני לא יודע אפילו חברה, אנשים שחיים פה, אוקיי, כולם. לא יודע, חרדים, ערבים, ועד הסודנים בתל אביב, כולם נמצאים פה, כפי שאומר חברנו חיים אס, הוא אומר, כל מי שנמצא פה פיזית בגבולות המדינה, הוא ישראלי. הוא ישראלי. נכון, אני מקבל לגמרי את ההגדרה הזאת. זה מה שאומר חיים אס. השאלה היא היום, בפועל, מה אתה היית, לא יודע, עושה, משנה, בשביל לגרום לנו להיות עם אחד? ואני מכיר הרבה מדינות, שיש אנשים שהם מכל מיני, כל מיני מסגרות אתניות, נכון? כל מיני, אני לא יודע, דתות שונות. אני הייתי ברוסיה והייתי יהודי, ויהודי ברוסיה יכול להיות גם פטריוט של רוסיה, נכון? אין שום בעיה. אני חושב שבפוליטבירו הראשון ב-1917, 7 מתוך 19 החברי פוליטבירו הראשונים היו יהודים. אני חושב שזה בערך המספר. נכון, וגם גם היום יש אנשים פעילים ברוסיה. אלכס, אני רוצה לחלוק על ההנחה שלך שזה צריך להיות עם אחד. אני לא רוצה אחדות. אני רוצה מחלוקת. אני רוצה דיאלקטיקה. אני רוצה ויכוח. אני רוצה הפריה. אני כל כך מפחד מאחידות. אומרים אחדות, אבל מתכוונים לאחידות. האמריקאי אומר, be flexible, do it my way. לא רוצה. לא רוצה, אני רוצה עושר, אני רוצה תסיסה, אני רוצה מחלוקת. עם תרבות, לא ב... אני ארוג אותך אם אתה לא מסכים איתי, אלא... תביא את הטקסטים שלך, נביא את הטקסטים שלי, בוא נראה, יבוא מישהו שלי שיגיד, תקשיבו, שמעתי את שלכם, יש לי רעיון אחר. חברה, תראו, אני אתעסק עם אלוהים לרגע, בסדר? מרוב שהוא לא מעסיק אותי, כתבתי עליו 5 ספרים, אוקיי? ממש מתעלם מקיומו, אוקיי? הספר הראשון שלי נקרא אלוהים חזר, וזה לא אוטוביוגרפיה, אוקיי? זה שאלה שהעסיקה אותי בסוף שנות ה-90, בסוף המאה ה-20, בתחילת המאה הזאת. איך יכול להיות שאחרי המאה הכי חילונית בתולדות האנושות, כל האיזמים שאיגל דיבר עליהם קודם, נגמרה המאה הזאת עם הקומוניזם והסוציאליזם והציוניזם והאנרכיזם והבלגניזם ומה שאתה רוצה, והיחיד שנשאר עומד על הרגליים זה אלוהים. איך זה קרה? מאיפה הוא בא פתאום? לא היה כאן כל המאה ה-20. וזה העסיק אותי. וכתבתי ספר באמת על הדבר הזה. ומשם התחלתי את החשיבה שלי, זאת אומרת, מה מקומו של האל במקומותינו. עכשיו, אני לא יודע אם יש אלוהים. זה גם לא מעסיק אותי, כי אני לעולם לא אוכל לדעת. זה לא בחמשת תחושיי. איך אני יודע? אני יכול לנחש, אני יכול להאמין. לא יכול לדעת. זאת התמחות של איגל. לא, גם אף... הוא יטען את אותה הטענה. הוא יטען את אותה הטענה. אמונה איננה ידיעה. אל תיקח לו פרנסה. לא לפגוע בפרנסה. לא, אני מתחרה. אם יש 2 בסטות, אנחנו מרוויחים שנינו יותר. שני מוכרי פלאפל ברחוב, שניהם מרוויחים יותר. עכשיו... אני לא יודע אם יש אלוהים, אבל אם יש אלוהים, אין לי ספק שהיא בראה את העולם באמצעות המחלוקת. זאת אומרת, אם אתה מסכים איתי ואני מסכים איתך ואנחנו בקונסנזוס איתו, המים נעמדו, הם מאופשים, רק מלאריה תצא מזה. רק במקום שבו יש מחלוקת מתמדת, נולדים רעיונות חדשים. נכון, אני מסכים איתך. אני לא רוצה חברה אחת, לא רוצה עם אחד, לא רוצה אחידות, לא רוצה. אני רוצה מחלוקת. טובה, פוריה. אני אגיד לך למה אני התכוונתי. אנחנו פוגשים עם דוקטור בן-נון אנשים מהמגזר הערבי. ואנחנו בדרך כלל שואלים אותם, האם אתה תהיה מוכן ללכת להילחם? והאם תהיה מוכן ללכת להילחם נגד, אני לא יודע, מדינות ערב? אולי נגד... לא יודע, בשכם או בירדן. ואז רבים מהם אומרים, זה קשה, זה אחים שלנו וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, אני אומר, אם אתה הולך היום לרוסיה, לא יודע, ואתה תשאל יהודי רוסי, האם הוא צריך לראות פגז על אוקראינה? אז הוא יראה פגז על אוקראינה, הוא לא יחשוב פעמיים אם יש יהודים שם בצבא אוקראינה. וגם אם יש אוקראיני, יהודי אוקראיני, וצריך לראות על הפגז על רוסיה, אז הוא יראה. עכשיו, אני לא אומר שצריך מחר לבוא ולהרוג מישהו, אני לא קורא למלחמות. אבל אני אומר, עצם תפיסת השייכות היא חשובה. עכשיו, המחלקות שאתה אומר, ערב גווניות, היא חשובה, אבל צריך להיות בסיס משותף. זאת אומרת, אנחנו כולנו ישראלים.
ואנחנו למען ישראל מוכנים, אם צריך, להילחם ולראות פגזים, אם צריך על רבת עמון, ואם צריך על דמאסק, ואם צריך על איראן, וזה לא משנה אם יש פה מישהו שהוא מוסלמי, ומישהו שהוא יהודי, ומישהו שהוא חילוני אולי, ולא מעניין אותו בכלל. אני חושב שהשאלה שלך חסרת תוקף. אוקיי? חסרת תוקף פעמיים. פעם ראשונה, אני לא מאמין בשום מבנה מדינתי או חברתי שזכויות תלויות בחובות. זכויות זה דבר מולד. אתה לא יכול לשאול מבן אדם את היכולת לנשום, או לאכול, או להתפרנס, או לכבוד, ואתה לא יכול לשלול מאזרחים את הזכויות שלהם, רק אם לא רוצים למלא חובות. קודם כל, תגדיר לי, לי, לא לעברום, לי, האזרח הישראלי, מה סט הזכויות הבסיסיות שכל אזרח זכאי לו במדינה הזאת. כשתיתן לאזרח הערבי את אותם זכויות שפריבילג אמצעי, אני לא מדבר על פריבילג עליון, פריבילג אמצעי יהודי מקבל, אחרי כן תבוא לדבר איתי איזה חובות אתה דורש ממנו. פרק א', פרק ב', אני מסרב לקבל את זה שהגדרת הישראליות עוברת דרך הכוונות של הרובים. ואני אסביר למה הכוונה. אני מאמין שכבר לפחות 30 שנה ישראל מסוגלת להגיע לשלום עם כל האזור, כולל עם הפלסטינאים. אם היינו רק רוצים. היא מסוגלת. זה תלוי בהרבה רצונות, לא רק שלנו, אבל יש אפשרות כזאת באוויר. למה זה לא קורה? למה זה לא קורה לפחות מנקודת השקפתנו? עזבו רגע אותם, כי תמיד יש לפחות שניים לטנגו הזה. זה לא קורה בגלל שני דברים כל כך קיומיים, כל כך קשה לחשוב אותם, כל כך קשה להגיד אותם. אבל בואו נשים אותם על השולחן. בואו נשים אותם על השולחן. חומת ההפרדה לא עוברת בין קלקיל לבין נתניה. חומת ההפרדה עוברת בחדר המיטות של כל אחד ואחד. זאת אומרת, אם יהיה פה שלום, נישואים, כמו שברוסיה יהודי יכול להתחתן עם רוסיה ורוסי יכול להתחתן עם יהודיה, יהודי וערבי ונוצרי ומוסלמי וצ'רקסי ואני לא יודע מה לרצונם ולאהבתם התחתנו. ואז אומרים לי, מה אברום? שהבת שלך תתחתן עם מוחמד? שהבן שלך יתחתן עם פאטמה? לא יכול להיות. עדיף לשמר את הסכסוך כדי לשמר את הגטו האתני. עכשיו, מכיוון שאני מאמין שזה הדבר השני, שעשרות שנים השלום עם האזור הוא אפשרי, והשלום עם האמירויות יוכיח, אני מלמד כבר 5 שנים, ב-NYU אבו דאבי. הייתי שם לפני שהשלום הזה הגיע, אני חשתי אותו. אני חושב שאותו דבר נכון עם ערביי יפו, ונכון גם עם רמאללה. כמובן שיש אויבים וכו' וכו', אבל זה לא קולקטיב נגד קולקטיב כפי שרוצים שנאמין. נגיד שיום אחד יהיה כאן שלום בכל המרחב הזה, ובישראל אנחנו נחיה באותו מצב כמו יהדות המערב. שאלת השאלות של דורנו תהיה, האם העם היהודי יכול לשרוד ללא אויב חיצוני? תן לי אויב, תן לי פוגרום, תן לי שואה, תן לי מלחמה. למה העם היהודי, אתה בורח לעם היהודי במקום לדבר על הישראלי? לא. העם היהודי לא נלחם. אני עונה לאלכס. אוקיי. אני עונה לאלכס. הרכיב היהודי בישראל, שהוא הדומיננטי וההגמוני על הישראליות, לא מוכן לעשות שני דברים. לא מוכן להסיר את יחסי האיבה כלפי חוץ, כדי לא להידרש לשאלה מה זה יהודי ללא אויב חיצוני, על הסך מה זה יהודי ללא אנטישמי, ולא מוכן להסיר את חומות הפריבילגיה מבפנים, כדי שלא יגיע למצב של שוויון אזרחי ונישואים בתוך החברה הישראלית. כל עוד שני אלה במקום, ואני חושב שבנקודת השקפתי, יש לנו לפחות 49% אחריות על הלאומתיות והסכסוך במזרח התיכון, לפחות 49%, אל תבוא לערבי ותדרוש ממנו להרוג את האח שלו בשם הערכים שאתה משמר. מתחיל בבית הספר. לפני שהוא מגיע לצבא. אני הייתי בקטע של הצבא שלו. אל תתחיל איתי את השיחה הזאת בכלל. תגיד לי, אתה החברה היהודית הישראלית, שיש לה מונופול על 200 פצצות אטום מיותרות. אחת מספיקה, יש 201, אז 200 הן מיותרות. אתה יכול לנצח 2 מלחמות, גם את המלחמה הקונבנציונלית, וגם את המלחמה הלא קונבנציונלית. יש לך 2 צבאות פה. אתה, על מה אתה מוכן לוותר? כדי שהאזרח שלידך יהיה שווה.
ואז תבוא לדבר איתי על שירות בצבא. לא דקה לפני. לזה הוא מתכוון בדיוק. לא, אנחנו פה... לא, זה לא תשובה לאלכס האישי, זה תשובה לישראלי הטוען את הטענה. חס וחלילה זה לא אישי. לא, אני חושב שפה דווקא יש לנו הבנה. אני מצדי, מה שאני חושב, שאנחנו לא צריכים להמציא שום גלגל מחדש. יש מלא מדינות בעולם, מדינות לאומיות אפשר לקרוא להם, גם רוסיה, גם צרפת, שיש בהם הרבה מאוד, יש פאזל של אנשים. אלכס, יש הבדל. ישראל כשהיא קמה, חשבה, למרות המוצא המזרח אירופאי של מרבית ראשי ממשלות ישראל, פולין, אוקראינה, פולין, פרס, שמיר, אשכול, בן גוריון, you name it, האוריינטציה שלנו הייתה המדינה המערב אירופאית, דמוקרטיה פרלמנטרית, אזרחית, חוקתית, שוויונית, במובן הבסיסי שהבנו בזמנו מה זה פרלמנטריזם. בשנים האחרונות ישראל נעה הרבה יותר לכיוון המודל המזרח אירופאי של לאום אתני במרכזה עם כנסייה בעלת עוצמה. חוזזנו מהמודל המערב אירופאי למודל המזרח אירופאי, ולא בכדי פולין והונגריה ופוטין חברים יותר טובים שלנו מאשר חלק ממדינות המערב. נכון, אבל גם אפילו הזהות הרוסית האימפריאלית היום היא מכילה היטב חלקים שונים בחברה הרוסית, בתנאי שאתה לויאלי לאותה אימפריה הרוסית. אני לא מספיק מכיר את רוסיה, אני עוקב מקרוב אחרי הצאר החדש, הצאר פוטין. אני לא בטוח שאני קורא אותו דבר כמוך את הסובלנות הפנים רוסית. אני אגיד לך, לפחות בצורה הרשמית, כן, הרוסיה הרשמית. לא, תראה, לא, זה חשוב, יש לזה חשיבות. המסר שהיום מועבר היום ברוסיה בצורה רשמית, בטלוויזיה. ואני גם אמרתי פעם לאיגל, הרבה מאוד מהדיונים שאנחנו מנהלים פה, אתה כזה ואתה כזה, ברוסיה הם בלתי אפשריים, הם לא חוקיים. אתה לא יכול היום בטלוויזיה רוסית לשבת ולהגיד, אה, אני מפקפק. אתה לא יכול לשתות כוס תה אם אתה ראש האופוזיציה, כי אתה מגיע לבית חולים בגרמניה. זה גם. כן, יש, צריך לעשות מה שאלכס אומר בצדק. גם מזרח אירופה משתנה לכיוון המערבי, הרבה יותר מאשר הייתה אי פעם. פולין והונגריה חוברות אחורה. כן, אבל אתה מדבר עכשיו על ההנהגות. העם זה סיפור אחר. תבדוק, תבדוק, יגאל, זה מרתק. גם אצלנו, אגב. אתה אומר שכאילו רק היום, בגלל ההנהגה. גם בעבר היה הרבה יותר חמור מאשר היום. אני לא הייתי רוצה עכשיו לפתוח פרק שלם על מזרח אירופה. אני חושב שלפחות בשני מקומות התהליכים של הנסיגה מהרעיון האירופאי של האיחוד האירופאי, גם של הונגריה וגם של פולין, הסתיימו בסוף בגירוש של הונגריה ופולין מהאיחוד האירופאי. בגלל שזה תהליכי עומק. הקריסו מלמעלה, אבל הקריסו את מערכת המשפט, השתלטו על התקשורת, הקריסו את שומרי הסף, זה לא דברים פשוטים. אבל אני אגיד לך, יש לנו בעיה... יכול להשתנות במחי יד על ידי ההנהגה, כמו שינוי, כמחר ביבי לא יהיה, אז הסיפור של השחיתות ישתנה. אז תבואו לרעיין אותי שוב. רשמנו. יש לי עוד מה לומר. טוב, אני אגיד לכם שהשיח שלנו בישראל, הוא מאוד הפתיע אותי גם כשאני הגעתי לפה. אני אגיד לך, אני לא רואה באף מקום בעולם, את ההתעסקות הזאת במוצא של אנשים, ברמת השיח. כן, כל פעם, נגיד, אף אחד אף פעם לא אמר לי כל כך הרבה פעמים שאני רוסי עד שאני הגעתי לישראל. כן, אפילו, זאת אומרת, היום אני עבדתי הרבה מאוד שנים בעסקים ברוסיה, בכל מיני פורומים והופעתי בכל מיני מקומות, אף פעם אנשים לא באו, לא אמרו לי, זה איש עסקים, ממוצא, אני לא יודע, יהודי. אף אחד לא מדגיש את הדברים האלה. ופה אני פעם עשיתי איזשהו רעיון לטלוויזיה בערוץ הראשון, אני חושב. משהו לא קשור לכלום, הייטק. הרוסי. ואני מתקשר לאשתי, היא אומרת לי, מצוין, רעיון יפה נחמד, רק אני לא יודע, הם כתבו איש עסקים ממוצא רוסי. עכשיו, מה זה קשור? כשאני לא דיברתי על כלום ולא קשור לרוסיה, וזה השיח שכל הזמן יש לנו. יש כאן פרופיל, תשמע, זאת מדינת מוסד שבה. החרדי הוא נאשם חרדי, האנס הוא מזרחי, השודד הוא ערבי. יש כאן את הפרופיליזציה הזאת, זה בעיות מאוד. זה בין השאר, כי אין כאן תשתית אזרחית שמשווה את כולם. אני אגיד לכם משהו מחוייך, עכשיו מהניסיון הפוליטי. ישראל היא מדינה שבה כולם כבר נעלבו, אבל לא לכולם עדיין הייתה הזכות להעליב. מה קשור? נשמע טוב. בוא נחתום בזה. התחלה טובה. תחשבו על זה.
יגאל, אתה עם העבר שלך משנות ה-70? כן. נראה. אפרופו מה שאתה אומר, העניין של חילוקי הדעות, שזה כל כך חשוב לך, הוויכוח, החשיבה, אז אם עכשיו אני צריך למקד אותה, אז האישיות שלך, הגלגולים שעברת מבחינה אידיאולוגית פוליטית, מבית מפדלניק מהסוג הישן, דרך המפייניקיות הישנה, דרך הקבוצה המורדת, איך קראו לזה? עשירייה. השמינייה. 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 עד אני מורד ביהדותי, אני המורד במילים שלי באלוהים, זה מבטיח. זה אומר שהחברה הישראלית מתקדמת מכל הבחינות. אם אתה הוא אחד מהנציגים שלה, ואולי הכי חד, הכי ברור, הכי קיצוני, אני אופטימי. וטוב שזה כך. קודם כל, האופטימיות שלך כל כך משמחת אותי, כי אני מיסודי אדם שמח. היינו שואלים את אמא שלי, אמא, את אופטימית או פסימית? אתה אומרת, אני כמובן שאני אופטימית. היום הרבה יותר טוב ממחר. אבל אני אתקן רק טעות אחת בביוגרפיה, והיא יכולה להנהיר הרבה מאוד דברים. אני בא מבית שמאלני. אבא שלי היה הפועל המזרחי, הוא היה סוציאליסט. אבא שלי הצביע נגד כיבוש ירושלים, הגדה המערבית ב-67. אבא שלי הצביע נגד פתיחת מלחמת לבנון. אבא שלי ואשכול היו שני השרים היחידים שהצביעו בעד חנינה לאייכמן, מעונש המוות שלו. אחותי המנוחה הייתה חברת קיבוץ דתי, כשאבא שלי יושב ראש המפדל, והצביע מפם. אני בא מבית גדול שהוא שמאל. אני כמעט לא השתניתי. אני נכנסתי לפוליטיקה הישראלית עם שתי אמונות, כולם מפי מורי ורבי פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. סוף הכיבוש והפרדה דת ומדינה. אתה מסכים איתו היום? אני רוצה להפריד את הכיבוש, ואני רוצה... לא, בעניין אמוני. אני רוצה להפריד את להפסיק את הכיבוש, ואני רוצה להפריד דת ומדינה. לא השתניתי ב-40 שנה האחרונות, ב-50 שנה האחרונות במילימטר. אתה מקלקל לי את הסיפור. אמרתי לך, תיקון ביוגרפי, ישראל השתנתה. הפכה לפחות סובלנית, ליותר ימנית, ליותר מסורתית, ליותר קפיטליסטית, לימנית בכל המובנים הכלליים של המילה, והרבה הרבה הרבה יותר גטואיסטית ובדלנית. אני כמעט לא השתניתי, ישראל השתנתה. במובנים רבים אני כל מין העבר. באופטימיות שלי אני חושב שזה גם כל העתיד. תודה רבה. תודה. תודה לכם.